אני מסופק לעבוד עם חברת HEB, אני מאוד מרוצה, אני עובד איתם מעל 15 שנה, ואני רואה לאורך זמן תוצאות טובות עם פחות דחיות, שתלים מאוד אמינים. שירות מעולה, אני מקבל כל פנייה שלי נהנית תוך יממה. יש לי תחושת ביטחון שחברה שדואגת לי, שיש גב מאחורי כל הדברים. יש גם פיתוחים ב-3D שגם נותנים פתרונות ללסתות מאוד מסובכות לשיקום. ואני מאוד ממליץ לרופאים לעבוד רק עם HEB. מאחורי הגב יש גם שירות מעולה וגם שתלים מעולים ומאוד אמינים.